להשלמת החלק הזה של טיפול בתמונות, אנחנו ניגע כעת באפשרות שלנו לבצע עריכה אומנותית של התמונה. אז כפי שאמרנו בעבר, ניתן לבצע את העריכה הזאת לפני שאנחנו מעלים את התמונה לפליקר. יש שלל תוכנות גרפיות שיודעות לעשות את זה. אנחנו כמובן לא ניגע בכל החלק הזה. אבל יש אפשרות אחרי שהעלינו את התמונה, אם אנחנו רוצים לבצע איזשהו שינוי של פרטים גרפיים, עיצוביים של התמונה, לבצע את זה על ידי פליקר. איך זה מתבצע? אני נמצא כעת בפוטוסטרים, אני נכנס כרגע לתמונה הזאת לדוגמה, ומ-Actions אני אבחר באפשרות של Edit Photo in Aviary. כשאני לוחץ על הדבר הזה, על הלחצן הזה, אני מקבל פה אפשרות להיכנס לעריכה על ידי רכיב תוכנה שנקרא Aviary. אני אלחץ על Continue, ואני מקבל פה כניסה לתוכנה הגרפית, ומכאן בעצם אני יכול לבצע שלל פעולות, כפי שאנחנו נראה פה וקצת נזכור אותם, על התמונה הזאת ולשמור. מיד נעבור על החלקים השונים, אבל תהליך מאוד מאוד פשוט. הגעתי לתמונה, אני בוחר את הרכיב שאני מטפל בו ושומר, והתמונה עוברת את העיבוד שרציתי על מנת להציג. בוא נזכור כעת כמה מהאפשרויות המעניינות שיש לנו בתפריט העליון כדי לטפל בתמונה. אז יש פה באמת, כמו שאמרתי, הרבה מאוד אפשרויות, אנחנו לא ניכנס לכולם, אבל בכל אופן נראה כמה דברים. לדוגמה, אחד האפשרויות שאני עשוי להשתמש בהם הוא גזירה של התמונה והתמקדות בחלק שלה, זה נקרא קרופ. אני יכול לראות למשל שאם אני בתמונה הזאת, אני יכול לבחור לי כרגע למשל להתמקד אך ורק בשני שיני שום האלה שפה. אני לוחץ על זה, אני מותח את החלק של התמונה שאני רוצה שיואר, ונאמר שזה מוצא חן בעיניי. אני לוחץ Apply, וקיבלתי כעת תמונה שהיא בעצם חלק מהתמונה הגדולה. זאת אפשרות שכיחה, שהרבה פעמים יש לי תמונה שאני רוצה לבטל חלק ממנה ולהתמקד בחלק אחד. לשלב הזה אני אסיים אותו עם Save, וככה התמונה תישאר לי. לכל פעולה שלי יש לי גם איזה undo שאני יכול לבצע כאן למטה, אתם יכולים לראות, ואם אני לחץ כרגע על ה-undo הזה, אני אחזור לתמונה המקורית. זאת אפשרות אחת מאוד נחמדה. אפשרות נוספת נמצאת פה ב-Effects, אני לוחץ על זה ואני מקבל פה המון אפשרויות של אפקטים מוכנים עם צבעים. למשל, אני יכול לראות שפה אני יכול לשנות את התמונה לשחור לבן, אני יכול להפוך אותה נגיד למשהו כזה, ואני יכול למצוא פה עוד כל מיני אפקטים מן המוכן שעשויים לתת איזשהו גוון אומנותי לתמונה. אז גם זאת אפשרות להוסיף אפקטים. דבר נוסף שיכול להיות לי שימושי הוא להוסיף טקסט לתמונה. אני לוחץ, אני מקבל פה איזשהו ריבוע שאני יכול באמצעותו להוסיף טקסט. בואו נכתוב בעברית, שיני שום בריאים, ונכתוב את זה אפילו נכון. פה אני יכול לבחור צבעים שונים, גודל וכו'. כמו כל תוכנה גרפית אפשר להשתעשע עם זה בלי סוף. אז בואו נבטל גם את זה. יש לי אפשרות גם לעשות כל מיני הוספה של עיטורים או צביעות שונות. אתם יכולים לראות אם מישהו רוצה להוסיף, אפשר לבחור פה גם
גודל אחר וכו'. וכמובן למחוק, נבחר מחק רחב יותר, צורה כזאת, לשנות צבעים וכו' וכו'. רעיון מובן. אין לי פה פרצוף עם עיניים אדומות, אבל במידה ויש לי עיניים אדומות, אז יש לי פה גם כפתור לטפל בעיניים אדומות. לוחצים על האפשרות הזאת, מסמנים את המקום שבו אני חושב שזה נמצא, ואני מקבל את האפקט. כאמור, כאן זה לא יהיה אפקטיבי. יש פה עוד איזשהו אפשרות להוסיף סטיקרים, מי שחושב שזה משעשע, למשל, חושב שלהוסיף את הכובע הזה לשום יכול להיות דבר מאוד שימושי, אז הנה לכם דוגמה של הוספת סטיקר לתמונה. אפשר להשתעשע פה, זה יכול להיות נחמד בדברים מסוימים, נעשה גם לזה ביטול וכו' וכו'. באמת אפשר לעבור פה על הרבה מאוד אפשרויות. הרעיון בסך הכל מובן. אנחנו יכולים בהחלט להשתמש באופציה הזאת של אביארי כמשהו שאנחנו מטפלים בתמונות מסוימות, שאנחנו רוצים להביא אותם לנראות מסוימת, ובמקום להוריד אותם בחזרה למחשב ולתוכנה גרפית וכו', לעשות פה את הטיפול המיידי, הקל, המהיר, וזה נשמר יפה מאוד.